אחרי שסרגנו את החותלות, עוד לא סיימנו, נסגור את זה בהמשך. המשכנו לסרוג משורה 9 עד 21. ועכשיו הגענו לעקב. סרגנו 15 חצי עמודים, עלינו לעוד 6 חצי עמודים, ואז ל5 חצי עמודים. בשלב הזה נסרוג את העקב. ניכנס ללולאה, נאסוף חוט, ונסרוג צמצום. הכניסה הבאה תהיה כאן, 3 לולאות ויוצאים. נסרוג חצי עמוד, עין שרשרת ונסתובב. עכשיו נסרוג 6 חצי עמודים ושוב צמצום. סרגנו 6 חצי עמודים, עכשיו הצמצום. אני נכנסת במדרגה הזו, מצמצמת, סורגת עוד חצי עמוד, עין שרשרת ומסתובבת. נסרוג 7 חצי עמודים וצמצום. סורגת את 7 חצי העמודים. נגיע בסוף עד 13 חצי עמודים עם צמצומים במדרגה. וכך ייווצר לנו העקב. הגענו לצמצום. חצי עמוד, עין שרשרת וסיבוב. הגענו ל8 חצי עמודים וצמצום. ממשיכות ככה הלוך חזור, ויוצאת לנו ממש עקב. ככה היא תיראה בסוף.